כידוע, מאוד מפורסם, הליקוי חמה שיחלוף ארצות הברית, כפי שרואים פה באמת מאוד מעניין, וזה מה שנאמר, ליקוי חמה המלא ב-21 באוגוסט 2017. בפרטים על זה אפשר כמובן לקרוא בוויקיפדיה, ותיאור מאוד מעניין, שזה באמת ליקוי מלא, מאוד מעניין. וכן, חיפשנו בדילוגים, כפי שתמיד אנחנו מנסים למצוא בספר אחד, וזה מה שהופיע בספר במדבר. בספר במדבר הופיע ליקוי חמה, והתאריך, השנה היא תשע"ז, אני קורא תשע"ז, וזה ממש יום כיפור קטן, שזה כפתת אב, יום כפתת אב, בשמיים כנראה נראה משהו מעניין, תשע"ז, ליקוי חמה. מעניין, כדוע שחז"ל אומרים שליקוי חמה, סמל, סימן רע, לגויים שמונים את השנה, כמובן על פי החמה. אני שמופיע פה בהגבלה, התראה, ארצות הברית. אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה התראה, אבל אם חז"ל אומרים שזה סימן רע, צריך לדעת שבאמת כנראה יש בזה משהו, צריך להבין את זה. ממש יום כיפור קטן של חודש אלול, של חודש התשובה. כן, טבלה מעניינת, וכפי שאמרנו כולם מופיע בספר אחד, ספר במדבר. כן, נאורה מעניין, משמעותי, כפי שתיקו בוויקיפדיה, וכפי שחז"ל אומרים, סימן רע לגויים. צריכים ללמוד, לחשוב, מה יש לתקן, מה לעשות, ויש להם לארצות הברית משהו לתקן ולעשות. כן, כל זה, דבר מאוד מעניינת.